ערב לפני ההצבעות ישבתי עם חבר הכנסת מיכאל ביטון, חברי לוועדה, בניסיון למצות את הדרכים שניתן להיטיב בכספי הקרן לאזרחי ישראל. מיכאל היקר הוא איש עם עשייה מוכחת בה ניסיון עשיר וחוכמת חיים. היה נעים לשוחח ולהיפגש. בסיום הפגישה אמר לי מיכאל, מחר לא אצביע בעד התקציב, כי אני חושב שחסרים בו מרכיבים שהם קריטיים בעיניי. אבל הוא העניק לי את ספרו אפשר לנצח, בליווי הקדשה שנזכה לעשות טוב לעם ישראל יחדיו. הסיפור הזה מספר על השותפות והעשייה האמיתיים המתקיימים בבית הזה, שלפעמים הציבור בישראל מפספס דרך כל הפילטרים של המצלמות ודרך התכנים המשודרים באמצעי התקשורת, תכנים הנוטים להביא את הפרובוקטיבי, מושך הרייטינג, ולרוב גם המכוער והמפלג. משום כך, היום הזה הוא יום חגיגי, יום שבו לקראת דיונים רבים, לאחר דיונים רבים ומעמיקים, בשיתוף עם חבריי לוועדה, הוועדה מניחה היום על שולחן הכנסת את הצעת התקציב המאושרת.